Tehillim Perek Tet. Lamnatzeach al mut laben, Mizmor le David. Ode Adonai, becholibi, Asapera, kol nifleotecha, Esmecha, ve'el savach, Azemera shimcha elion, Beshuv oivai achur, Yikashelu, ויובידו מפניך כי עשית משפטי ודיני ישבת לכיסא שופט צדק גערת גויים איבדת רשע שמה מחית לעולם ויד האויב תמו חורבות לנצח וערים נטשת, עבד זכרם המה. ואדוני לעולם ישב, כונן למשפט כיסו, והוא ישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במישרים, ויהי אדוני משגב לדח, משגב לעיתות בצרה. ויבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך, אדוני. זמרו לאדוני יושב ציון, הגידו ועמים עלילותיו. כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים. חונני אדוני, ראה אני משונאי, מרוממי משערי מוות. למען הספרה כל תהילתך בשערי בת ציון, אגילה בישועתך, תבעו גויים בשחת עשו, ברשת זו תומנו נלכדה רגלם. נודע אדוני משפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע, היגיון סלע, ישובו רשעים לשאולה, כל גויים שכחי אלוהים, כי לא לנצח ישכח הביון, תקוות עניים תובד לעד. קומה אדוני, אל יעוז אנוש, ישפטו גויים על פניך, שיטה אדוני מורה להם, ידעו גויים אנוש המה, סלה.